בוקר טוב, אני ורד בקסי, המרכז הישראלי למיצגים ודיילות. אני כאן בבניין החדש שאני הולכת להתאכלס בו, סקסס סנטר של אלעד אדר. אני נרגשת כי קפצתי עוד לפני השעון מעורר כדי להספיק להגיע לכאן ביום גשום וכזה, כי אני לא מחכה ואני יודעת מה טוב עבורי ומה טוב עבור העסק שלי. ולגדול זה לגדול רק במקום שבו אפשר להתעצם בבניין אחד שכולם משתפים פעולה אחד עם השני, שזה יתרון אדיר. יש אלפי בניינים בתל אביב ובכל הארץ, אבל זה בניין שבעצם עוזר אחד לשני, עוזר לעסק, לתרום לעסק אחר. וכל מי שיושב שם והולך לשבת פה, זה עסקים שהולכים לתת שירותים לעסקים. לא אדיר, תגידו לי אתם, אז מי האידיוט שעדיין לא בא לסגור פה? בכל אופן, אני כבר סגרתי ולי הולך להיות משרד אליפות בקומה שנקראת לס וגאס. אז אתם מוזמנים לבוא לבקר אותי. ורד בקסי לוי, המרכז הישראלי לדיילות. צ'או, נשתמע.